אז הוא נשאל את עמי שקד. הוא אמר שזה פיקוח נפש ודאי. בעקבות זאת, רב אברום חתך לא לחתוך את הגדרות, ואז כל העניין הזה נגנז. לרב שפירא, עמי שקד אמר שזה פיקוח נפש, אבל לציבור הוא אמר שהשיקולים שלו היו אחרים. אחרי 30 שנות לחימה, יש לי פה לפחות 2,000 לוחמי הגרילה הטובים ביותר במדינת ישראל. יכולנו להפוך את מדינת ישראל על פניה. האם רצינו ניצחון כזה? לא. הפעילים ניסו לומר לרב שפירא שאנשי המועצה משקרים. מישהו מנע מהפעילים להגיע לרב שפירא. למרות שמועצת יש"ע ניסתה בכל כוחה להרוס את המאבק, הציבור ניסה למנוע את הגירוש והתארגן למאבק. תושבי הגוש נשארו בבתיהם בניגוד לחוק. אלפי השב"חים, שוהים בלתי חוקיים שהגיעו לגוש כדי למנוע את הגירוש, התכוננו למאבק בתוך הגוש. בחוץ לגוש הייתה תוכנית לחסום את ציר כיסופים כדי למנוע את כניסת אלפי האוטובוסים שהובאו לגירוש. ראשי מועצת יש"ע החליטו להגיע למקומות שבהם התארגן המאבק. הם העמידו פנים כאילו הם מארגנים את המאבק. הנה התדריכים של פנחס ולרשטיין ורפי בן מסת מעבירים לאנשים שבאו לחסום את ציר כיסופים. לנסות להיכנס הלילה ולפנות בוקר, כל אחד ברמתו, לציר כיסופים. אנחנו יוצאים ברכבים פרטיים משתי נקודות. הם פיזרו את האלפים שהגיעו לאופקים ולסדרות, כשהם שולחים כל קבוצה למקום אחר ודואגים שלא יהיה תיאום בין הכוחות. אין שואלים יותר, גמרנו. עכשיו זה לא שואלים. יש מובילים, חבר'ה, יש מובילים והולכים. אין שאלות. בקרב אין שאלות. אין שם כבר אנשים. לא ניתן לנוע על הצירים ביותר משני רכבים. אתה לא סיכמת איתי וגם לא שאלת אותי באיזה ציר אנחנו נוסעים. אחרי שמועצת יש"ע הצליחה לסרס את המאבק בציר כיסופים, התקשורת הודיעה שזמביש, ולרשטיין וליברמן נעצרו בכיסופים כשהם בראש הצועדים לתוך הגוש. העדויות והתמונות מראות שזה לא היה מעצר, זה היה תדריך לקראת המשך הביצוע המשותף של הגירוש. היו רבנים שהתנדבו לשרת את הגירוש באופן רשמי. הם הסבירו לחיילים שהם חייבים לגרש. הם שיקרו ואמרו שלפי התורה מותר לגרש. היו רבנים ששרתו את המדינה באופן סמוי, וביחד עם ראשי מועצת יש"ע מנעו את המאבק. לחיילי הצבא הונפקו מדים מיוחדים לגירוש, וסט כחול שמשני צדדיו מוטבעים הסמל והדגל של המדינה. שוטרי היס"מ לבשו סרבלים שחורים. הרבנים ששרתו את הגירוש לבשו וסט כתום שבמרכזו כתובה המילה רב. התפקיד שלהם היה לעזור לצבא להתגבר על כל התנגדות מצד הציבור. תושבי גן אור לא נתנו לצבא להיכנס ליישוב. רק אחרי שהצבא הביא את הרב שלמה אבינר לשער היישוב, הצבא הצליח להיכנס. בנצר חזני, בשבוע שלפני הגירוש, הרב מרדכי אלון ניצל את כישרונו הרטורי בשביל למנוע מהתושבים להיאבק. ביום הגירוש, כשהצבא פרץ את המחסום שתושבי נצר חזני הציבו, הרב אלון נעמד מול התושבים והורה להם לעזוב את היישוב מבלי להתנגד לצבא. עכשיו לא להישאר כאן, אני מבקש שכולם בוא נצא מפה עכשיו. קדימה, נזוז. בלי אדוני, בלי שום דבר, אופי כאן! תאופי כאן! תאופי כאן! אתה רואה מה אתה עושה? אתה רואה? אתה רואה מה אתה עושה? אתה לא אח שלי! אתם לא אחים שלי יותר! משפחות שהצבא לא הצליח להוציא מהבית, הוציא הרב אלון בעזרת סמכותו התורנית. היינו 5 חבר'ה, ניסינו להתבצר בתוך אחד הבתים, הגיעה קבוצה של חיילים, נעלנו את כל הדלתות והחלונות, הם ניסו להיכנס ולא כל כך הצליחו, כל החיילים הלכו, ופתאום הם הגיעו ביחד עם הרב אלון. אני רואה את הרב אלון ואני לא מבין. מה הקטע? למה הרב בא עם המגרשים? המשפחה, אני מודיע לך חד משמעית. אנחנו לא יוצאים מכאן בהסכמה. לא לגרש את הערבים מהבית, אתם דורשים אותי! מה אני עשיתי לכם? מה עשיתי לכם? ביישוב קטיף, משפחת לובר לא הסכימה לצאת מהבית. הרב צבי קוסטינר הגיע והורה להם להפסיק להתנגד. אני לא רוצה. השב"חים התאספו בשער נווה דקלים ולא נתנו לצבא להיכנס. הרבנים ביחד עם צביקי בר חי ומרדכי יוגב עזרו לצבא לפזר את השב"חים. פתאום וואלה, אתה רואה כאילו שהרב עוזר למשטרה, הוא מזיז אותך, הוא מדוחף אותך, הוא מסדר אותך, מכוח סמכותו כמובן. כשאני ראיתי את זה עם החברים שלי, אני אמרתי לעצמי, יש פה משהו מוזר, יש פה משהו שהוא שקר, הוא לא נכון. הצבא לא יכול היה להשתלט על השב"חים שהסתובבו בכל הגוש. כי מיד אחים ייכשל, ובכפר דרום ילמדו אותנו לקח,
וביישוב אחר יסגרו לנו את השערים ולא נוכל להיכנס. הכל בהחלט מסתבך. נווה דקלים, יש שם המוני מתנגדים. מי שמעוניין להיאבק על בתי הכנסת של ערי ישראל, להיכנס עכשיו פנימה. כדי להשתלט על השב"חים, מועצת יש"ע, מטה גוש קטיף והרבנים ריכזו אותם בבתי הכנסת. הבנות בבית הכנסת האשכנזי והבנים בבית הכנסת הספרדי. הם אמרו שהמאבק הצליח רק אם כולם יאבקו ביחד. השב"חים לא הבינו שקלעו אותם בבתי הכנסת כדי שהם לא יוכלו להיאבק. הרב שלמה אבינר ומרדכי יוגב הופקדו על בית הכנסת בו היו הבנות. הרב דרוקמן, זמביש, בר חי וליברמן הופקדו על פינוי בית הכנסת בו היו הבנים. אני רוצה לומר את מה שאמרתי אתמול פה ומה שאני אומר עכשיו. אנחנו קיבלנו החלטה על פי בקשת תושבי נווה דקלים ועל פי תפיסתנו שמארץ ישראל ומנווה דקלים לא יוצאים בשירה וריקודים ולא בסיכומים. אי אפשר לסכם על הפשע הזה שום סיכום. השב"חים לא ידעו שבזמן שהם נכלאו בבתי הכנסת, מועצת יש"ע התכוננה לביצוע הגירוש ביחד עם המגרשים. הנה התדריך שמעביר אורי בר-לב, מפקד המחוז הדרומי של המשטרה לראשי מועצת יש"ע, לפני הפריצה לבתי הכנסת. אנחנו נעשה את זה שזה יהיה מכובד, שהאירוע הזה יהיה האירוע המכובד שישאיר אותנו ביחד. כדי שהתקשורת תוכל להראות שהמועצה נאבקת בגירוש, הם הצטלמו כשהם צועקים על מפקדי הגירוש. הרוח הזאת תנצח, ראש ממשלה שאיבד את הרוח. רגע לפני זה הם תכננו איתם את פינוי בתי הכנסת והתחבקו איתם. עכשיו 10 ורבע. וואלה, בדיוק עלינו שכולנו כבר אחת. 12. בסדר, אנחנו כאן 12 קראנו.